אחרון הדוברים, יאיר אשל, שבאמת יענה על השאלה מהיכן תבוא התקווה הבאה לחקלאות, ואולי זה ישאיר אותנו באווירה קצת יותר חיובית. יאיר, בבקשה. ואחר כך יהיה זמן קצר לשאלות, ואנחנו נתפזר. ערב טוב לכל מי שנשאר. כבוד גדול לעמוד פה, ונהניתי ברצון לפנייה של טלי לבוא ולומר מספר דברים. אני לא בטוח שאני אוכל בסופו של דבר לענות על השאלה מהיכן תבוא התקווה הבאה לחקלאות, אבל אני חושב שאני אוכל לענות על השאלה איך לבנות חקלאות ואיך לעשות חקלאות, ואני אנסה לעשות את זה יחד איתכם. קין והבל על פי המקרא ולהבדיל על פי חוקרי ההיסטוריה, כל התפתחות התרבות האנושית נעה סביב ייצור המזון. קין הוא עובד אדמה, חקלאי, מעבד את הקרקע, עוקר סלעים ושוברם, מיישר ערים ובונה טרסות, מסקל אבנים, זורע, משקה את הזרעים, קוצר את התבואה, דש, טוחן, לש ואופה לחם. הבל עצמו אינו יוצר, אלא משתלב במציאות, בטבע, רועה צאן. תפקידו להעניק את הצאן, לעשות את הטבעי לו, לחפש שטחי ראייה, וכמו שהכבשים יונקים מזונם מן הטבע, כן הבל ניזון מהכבשים עצמם, ללא השקעת מאמץ ועיבוד יתרים, חולב אותם, שותה, מפשיט את צמרם ולובש, שוחט אותם ואוכל. קין והבל התווכחו, לחמו, הרגו ונהרגו על השאלה מה מתאים יותר, חקלאות, גידולי שדה, או אולי ראיית צאן. חלק מאבות האומה התפרנסו מראיית צאן. אברהם היה עשיר במקנה, יעקב היה רועה בשכר, משה רבנו ראה את צאן יתרו, דוד מתאר את קשיי ראיית הצאן בפני שאול המלך. האם גידול וייצור פרי ודגן בארץ הכרחי? התשובה היא לא. אסגור את המעגל ואחזור למשפט זה בסוף הרצאתי. האם חקלאות והתיישבות היא ביטחון? הם ביטחון. חקלאות והתיישבות הם תרבות של עם, סביבה, איכות חיים, חמצן ומרחבים ירוקים. אך בראש ובראשונה ביטחון. גבולות מדינת ישראל נקבעו אמנם בהסכם חלוקת האו"ם, אך ללא התיישבות החקלאית הם היו נראים אחרת. גם היום, לאחר 70 שנים, מאז הכרזה על הקמת מדינת ישראל, אין גבול מוסכם למדינתנו, והניסיון לסמן גבולות נעשה על ידי התיישבות שהיום לא מבוססת על חקלאות. לאור שינויי האקלים בכל העולם, ובעיקר באזור רגיש זה, ולאור ריבוי הטבעי הגבוה בישראל, המאופיין כמו במדינת עולם שלישי, ולאור העובדה שישראל קטנה, ותקציב הביטחון אוכל לנו מעל 50%, זוהי מציאות שמבטיחה צפיפות. מי ייתן מענה למזון טרי לכ8 מיליון בני אדם בישראל, כאשר מדינות יפסיקו לייצר מזון עודף, וזה תהליך שקורה היום בעולם, שמדינות מפסיקות לייצר מזון עודף. בואו לא נשכח ש30% מתוצרת המזון לא מגיעה בעצם לפיות של אנשים, זה גם במדינות המתפתחות וגם במדינות המפותחות. מגיעים ליום קטיף, וביום קטיף כותבים רק חלק מהשדה מכל מיני סיבות. שמענו פה בנושא הפרחים, שמענו פה בנושא הפירות, ראינו שטחים שנגרים, וזה חלק נראה שהוא חלק דינמי בחקלאות, לא רק בישראל אלא גם בכל העולם.
חוקרים מראים כי בסוריה, מצרים, עיראק, סודאן, אתיופיה, בכולן התערער השלטון שגבר אי השקט בגלל מחסור במים ובמזון. וכבר פורסם לא אחת בכתבי העת ואף על פי בכלי התקשורת כי תפוקת המזון בשנים האחרונות איננה מדביקה את קצב האוכלוסייה. אני מראה פה שקופית בעצם, שאחד גל הקדים אותי והראה, מושב נהלל בתמונה העליונה וקיבוץ טיפוסי בתמונה התחתונה. היום התנועה בכלל, תנועת ההתיישבות נמצאת באיזשהו מפנה, ואם אנחנו נשים איזשהו קו נבין שכולם הולכים באיזשהו כיוון של יותר יישובים קהילתיים מאשר יישובים חקלאיים. צריך לזכור, וגם הזכירו את זה קודמיי, שבעצם כל התיישבות קיבלה נחלות, בכל נחלה, אם נאמר, היו כ100 נחלות בתנועה של המושבים, והיו מספר נחלות דומה, לא על פי חברים, אלא על פי יישוב גם בתנועה הקיבוצית. המציאות היום שבעצם בתוך מושב יש אולי 3 ו4 חקלאים, והמציאות היום בתוך קיבוץ שיש מעט מאוד חקלאים ומעט מאוד בכלל עוסקים בתחום החקלאות. למרות שיש עדיין חקלאים שמתפרנסים מחקלאות, ויש תושבים גם בקיבוצים שחלק מהכנסה היא נגזרת מהחקלאות. אי אפשר היום להתפרנס מחקלאות בלבד בהתיישבות העובדת, ולכן צריך לזכור שגם הגידול היום של היישובים בחזרה בהרחבות, אלו לא בנים שבאים לעסוק בחקלאות. וההורים הולכים ופוחתים מהעשייה בחקלאות, וזה דבר שצריך להבין אותו, צריך לדעת אותו, מפני שגם רמת החיים עולה, גם האמצעים בחקלאות נשארים כפי שהם נשארים, והקשיים נשארים במקום כזה שחלק מההורים אומרים לילדים, אל תחזרו לחקלאות ותמצאו אלטרנטיבה אחרת. אז מאין תבוא בעצם הישועה לחקלאות? נחזור לשאלת הפתיחה בהרצאתי, מהיכן תבוא התקווה והפרנסה? שאלה מתייחסת למקום ולעתיד של חקלאות במדינת ישראל. כאן במוזיאון לאומנות בפתח תקווה, אני מבקש לחבר בין האומנות לחקלאות ולהתייחס לנושא ההנדסה הגנטית. רבים שומעים ורבים, אני חושב גם לא יודעים על מה בדיוק מדובר. אבל ברצוני להגיד שההנדסה הגנטית היא האומנות שבחקלאות. הטכנולוגיה של ההנדסה הגנטית פרצה את הדרך לבצע אבולוציה מלאכותית במעבדת המחקר. הודות לה ניתן להשפיע על תכונות של התוצרת החקלאית, להשפיע על איכות מוצרי המזון מן החי ומן הצומח, ולהגדיל את כמות התוצרת החקלאית. והכל תוך כדי הקטנה של זיהום הסביבה בחומרי הדברה רעילים ודברים נוספים. ההצלחות שהשיגו החוקרים בשיטות ההנדסה הגנטית עוררו בעיות שונות, בעיות של אתיות, בעיות מוסריות, מגבלות דתיות והלכתיות וחששות להשפעת סביבה כתוצאה משימוש בשטחים מונדסים. פה על שקט מאוד פשוט, הראיתי לכם בעצם, אני מנסה להראות לכם תהליך של עגבנייה שמותקפת על ידי מזיקים הגורמים לפגיעה ביבולים. מדענים לוקחים מווירוס מקטע גנומי המחסן את העגבנייה, המדענים מחדירים את המקטע הגנומי לגנום של העגבנייה, העגבנייה מפתחת עמידות נגד המזיק, והתוצאה מעתה אין צורך לרסס את העגבנייה בחומרי הדברה חלקיים. זה לא ב100%, אבל בחלק מהם לפחות אין צורך לרסס. ומזה צריך לקחת את הדברים בפרופורציה הנכונה, ולדעת שכן, יש סיכונים בתחום של הנדסה גנטית, לאו דווקא בתחום הצמחי, יותר בתחום ההומני, שאנשים חוששים ממנו, ולא רוצים להיזכר במה שהיה לפני 70 שנה, במשטר הרסני שגרם לעם היהודי ללכת ולבחור. אז כשאנחנו עוסקים בטיפוח, אנחנו עוסקים בטיפוח מתוך מספר טעמים. טעם אחד זה להפחית את חומרי הדברה, טעם שני זה לשפר את היבולים, טעם שלישי זה לשפר את חיי המדף, וטעם רביעי זה להוסיף את הטעם
שרובכם מתלוננים או זוכרים שהיו פעם טעמים לפירות וירקות, והיום הם נעלמו לכם. לגבי חלוקתם של צמחים מהונדסים גנטית בגידולים בעולם, אתם רואים שבעצם סויה, כותנה, תירס, ואם הייתי מוסיף חיטה, היינו נשארים גם כן במספר אחוזים שכרגע הוא פחות מ-50%, אבל המספר הזה ילך ויגדל, מתוך סיבות מאוד ברורות שמניתי אותן, וזה בעצם על יחידות שטח לקבל עיגול יותר גבוה, ולהשתמש בפחות כימיקלים שהם חלק בלתי נפרד מכל הגידולים החקלאיים היום בעולם. שומעים אותי? איך בכל זאת מגיעים לשיפור יבולים ללא הנדסה גנטית? זה הדבר הרווח בעולם. אני מראה לכם פה בעצם עץ כותנה, כי אתם מכירים צמח כותנה שהוא חד שנתי, כל שנה זורים, כל שנה קוטפים, אבל כותנה למשל אחד הגידולים מיני רבים יצא מתוך עץ, ואתם רואים בתמונה בצד שמאל שלכם את עץ הכותנה, שממנו רואים בתמונה האמצעית את ההלקטים, תמונה קיצונית זום אין לתוך הלקט אחד של עץ כותנה, ולמטה כבר אנחנו רואים על ידי מיון ועל ידי סלקציה איך מגיעים בעצם לצמח חד שנתי, שאותו זורים וקוטפים כל שנה, והוא בעצם מבסס את ענף הכותנה. הדברים כאלה הם שכיחים ברוב הירקות וברוב הפירות, זה לא המצאה שמישהו נכנס למעבדה ושמעתם כבר והוציא חיטה, וזה לא המצאה שמישהו הוציא עגבניה, אלא זה בדרך כלל ניקח מן הבר ומכניסים לו תכונות שמאפשרות לנו ליהנות ממנו בהמשך. על עתידה של ארץ ישראל שתתפשט בכל הארצות, אני הבאתי קטע מילקוט שמעוני, שבעצם אומר את המשפט לכיוונים רבים. אנשי הימין והחסידים מצטטים אותו לעניינם, לוקחים אותו למקומות שהם לוקחים אותו, אנשים אחרים לוקחים אותו. עם קום המדינה, מנהיגי הדור פעלו להפיץ את הידע החקלאי שנאגר בישראל למדינות רבות, ושימוש בחקלאות כגשר עם מדינות האזור. אבל תורה לחוד ופרנסה לחוד, מדינת ישראל זכתה בזכות הפצת הידע החקלאי לתמיכה ולשיתוף פעולה במישור המדיני והדיפלומטי כאחד. מומחים חקלאיים ישראלים שפעלו בעולם יכולים לספר על גאווה ויצירת קשרים בלתי אמצעיים עם מומחים ממדינות שכנות גם בימי מלחמה ומחלוקות. בצד הקשרים המדיניים התפתחה מערכת סחר של תשומות שהיטיבה עם היצרנים בארץ והצרכנים בחו"ל, ובמקביל סיפקה פרנסה גם למומחים רבים בתחום החי והצומח, שממנו נבטו עיסוקים נוספים בארצות חוץ כמו תקשורת, כמו תשתיות ועוד. לסיכום, אבקש לסגור את שהבטחתי בתחילת דבריי, לסכם ולומר. עתיד החקלאות ועתיד המדינה חד הם. לאמור, אם ניקח את יכולת ההטמעה שהשתרשה והניבה צמחים באזור מתוך קבלתם ממדינות אחרות, ונשית אותם על היכולת ההטמעה שלנו כאומה באזור, יש סיכוי רב שנפרח ונניב באזור שלנו. אך אם נתקיים כצמח פולש באזור ולא נשכיל להיטמע בו, אין שום סיכוי שנשרוד פה לאורך שנים. בחרתי שלא לעסוק בפוליטיקה ביום שיכולתי לקבל החלטות. בחרתי להיות איש אדמה וניסיתי לחבר אתכם היום לניסיוני להשקפת עולמי שלא בהכרח היא הנכונה, החכמה או הצודקת. אבל היא האמת שלי שנגזרת מעולם הצומח. ואם תרצו, יש בה מוסר הסכם. אז תודה בשמי, ותודה בשם נכדי. הראו פה נכדים, אז גם אני הוספתי. וזה טל, והוא דור רביעי לחקלאים במדינת ישראל.
וזה השיר לסיום. כי האדם עץ השדה, כמו האדם גם העץ צומח, כמו העץ האדם נגדע, ואני לא יודע איפה הייתי. תודה לעיר אשל, שלא אמרתי שהוא יועץ חקלאי, יושב ראש תאגידים, ובאמת מומחה לחקלאות ומפיץ את החקלאות הישראלית גם במקומות רבים.